מעולה! זה מדגדג! מה זה היה? כן. זהו זה. בובסטוג, נו תזדרז דברים מהאוסמנה. מר קרב, בובסטוג שוב עושה את השטויות האלה שלו. יומיים שלמים בלי שטויות. דווקא הלך לנו לא רע, סקווידוויד. אבל שנינו יודעים שזה לא היה מחזיק. בובסטוג, איזה מין בלגן אתה עושה פה עכשיו, ילדון? אני חושב שמשהו קורה לי, מר קרב. בובסטוג, אתה בסך הכל משהק, ילדון. תגיד, זה מסוכן? ברור שלא. ויש לי תרופה מעולה לשיוקים. טריק ישן של חיל הים. טריק של חיל הים? אוקיי, לך על זה. הרפאתי! זה כנראה חמור יותר משחשבתי. אולי תלך הביתה ותנסה לישון. אבל אני לא רוצה ללכת. מצטער, ילדון. שיוקים מעצבנים. היי, זה נעלם! שיוקים הם כלום ושום דבר בשביל איש חיל הים כמוני. שלום, יוג'ין. מה שלום הסרטני קטני שלי? ממש מצוין עכשיו כשאני רואה אותך, דופשני.